מאזינים יקרים, מדי שבוע בשבוע אנחנו נמצאים בתוכנית לקראת שבת, אנחנו מעלים פה את הרבנים, ויש לנו גם ברוך השם כאן הרבנית נוגה, השם ישמרה בחייה, שמדי שבוע מקפידה ומכינה לנו מפניני פרשת השבוע, מענייני דיומא. הרבנית נוגה היא נכדה של יאשה קנדי, איש רב הפעלים והחסד, שייסד את ברית יוצאי בוכרה, את קרן אבוקה, ואנחנו לא יכולים לשכוח את יאשה קנדי, וברוך השם, הנה הנכדה שלו, נוגה, מדי שבוע עולה. רבנית נוגה, עד הקו. אני מחכה כבר בכיליון עיניים. בשבת שלום. שלום, שלום למאזינים, שלום אליהו. יישר כוח על מה שאתה עושה. תודה. אני מאחלת לך עוד הרבה שנים של עשייה כזאת ברוכה. אמן. אתה פשוט מכניס תוכן לשבת שלנו, ערב שבת, עם כל הצלילים והניגונים והמזמורים מבית אבא ואמא. זה עושה כל כך טוב וכל כך נעים לנו. תודה לך, חיזוקים. אני אגיד שלום למאזינים היקרים. אנחנו נתחיל לפרשת השבוע שהיא פרשת ויתחנן. השבת שבה קוראים את הפרשה נקראת שבת נחמו, על שם ההפטרה שלה, נחמו עמי. הפטרת נחמו היא הראשונה בסדרה של 7 הפטרות נחמה שנקראים בין 9 באב לראש השנה, וזה מראה עד כמה אנו כבר קרובים לחגים. ויתחנן אל השם בעת ההיא, אעברנה ואראה את הארץ הטובה, ולא שמע אליי. תראו את משה רבנו, המנהיג, שלא קם עוד לעם ישראל בכל הזמנים מנהיג כמותו, שחשב שהוא לא ראוי לתפקיד הזה, שזה גדול עליו, שהוא כבד פה וכבד לשון, עניו וצנוע. איפה יש מנהיגות כזו היום? אנשים לוקחים משרד פרסום, משלמים מיליונים לקמפיין בחירות כדי לקדם את עצמם, ומתקדמים תוך שהם דורכים על גופות זולתם. איפה יש מנהיג עם תואר מידות כזה? והמנהיג הזה עומד לפני השם 515 פעם, הגימטריה של ויתחנן. הוא מבקש, אנא, ריבונו של עולם, אנא תן לי להיכנס ולראות את הארץ הזו, הטובה. והוא מדגיש הטובה. והשם אומר, לא תיכנס, גזירה מלפניי. תכין את יהושע בן נון שימלא את מקומך במקומך, כשאתה כבר לא תהיה. ומשה מכין את העם, כי הוא יודע שזה עם עקשן, קשה עורף, ששוכח מהר מאוד את כל הטובות שעשו לו, והוא חוזר איתם שוב על כל החוקים והמשפטים שנועדו לטובתם. בין השאר חוזר משה על 10 הדיברות, כשביניהן הדיבר כבד את אביך ואת אמך, ומיד שכר המצווה לצידה, למען יאריכון ימיך. בשתי מצוות מצוין גם שכר המצווה, מצוות כיבוד הורים ושילוח הקן. על מצוות כיבוד הורים כבר נאמר ודובר רבות. מה זה כיבוד הורים? האם בכל מחיר? האם גם אם הוריך אומרים לך לחלל שבת אתה מחויב לכבדם ולציית להם? אפשר לדבר הרבה על מצוות כיבוד הורים ולהתעמק בה. שמעתי סיפור יפה על 3 אחים שהתווכחו ביניהם, מי הכי עוזר לאמא. אמר הראשון, אני בניתי לה אחוזה ענקית שיש לה חדר לכל יום בשנה. אמר השני, אני בניתי לה צי של מכוניות ונהגים כדי שישרתו אותה בכל עת. אמר השלישי, לי אין כל כך הרבה כסף כמו לכם, ולא היה לי מה לקנות לה עם הסכום הדל שיש בידי, אז שלחתי לה מטבע אחד של פזו ארגנטינאי. זה הכסף היחידי שהיה ברשותי. גיחך האח השני, תגיד לי, אתה לא קורא עיתוני כלכלה? מה היית עושה עם פזו? זה לא שווה כמעט כלום היום. גער בו האח הראשון, באמת אחי, מה עם כיבוד ההורים שלך? כעבור זמן מה הגיע מכתב מהאם, תודה לכולכם על המתנות בניי האהובים. בני בכורי, תודה על האחוזה שבנית לי, אך היא גדולה מדי עבורי, וקשה שלא להרגיש בבודדה. בני השני, תודה על כל המכוניות, אך גם אחת הייתה מספיקה לנסיעה השבועית שלי למרכז העיר. ובני הצעיר, תודה לך יקירי, איך זכרת מה חסר לי באוסף המטבעות היקר שלי. מאזינים יקרים, היום ט"ו באב, במשנה במסכת תענית כתוב, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב, וכיום הכיפורים, שבהם בנות ירושלים יוצאות בכלי לבן שאולים, כדי לא לבייש את מי שאין לה. ובנות ירושלים יוצאות ורוקדות בכרמים. ומה היו אומרות? בחור, שא עיניך וראה מה אתה בורר לך. אל תיתן עיניך בנוי, תן עיניך במשפחה. חז"ל ציינו מספר סיבות לאירועים חיוביים שקרו לעם ישראל בט"ו באב. נישואין בין השבטים. הארץ חולקה בין השבטים ונישואין ביניהם. כלומר, אישה שירשה נחלה יכלה להתחתן רק עם גבר מהשבט שלה, כדי למנוע בעיות בחלוקת האדמות.
אולם ביום ט"ו באב הותר האיסור הזה. נשים יכלו להתחתן עם גברים משאר השבטים. יש בהתרה זו ביטוי של קירוב ואחדות בין עם ישראל. התרת נישואין עם בני בנימין. בעקבות מעשה חידש בגבעה, אישה משבט יהודה נאנסה על ידי צעירים משבט בנימין מהיישוב גבעה ומתה. בעקבות המעשה נלחמו בני ישראל בשבט בנימין ואף נדרו לא לתת לו את בנותיו. לימים בט"ו באב הותרו נישואין עם בני בנימין בטענה שהנדר לא חל על צאצאיהם של הנודרים. בט"ו באב כל השבטים הרגישו כאחד. ט"ו באב מבחינת עיתוי הוא אחד ההזדמנויות הבודדות במהלך השנה שבה הקרקע נוחה מאוד ונכונה למהלכים חדשים. בכל ט"ו שזה 15 בחודש העברי הירח מלא. כידוע הירח אינו מאיר מעצמו אלא מקבל את אורו מן השמש. שיא האור שמתקבל באופן הרמוני ומאוזן הוא תמיד באמצע החודש. ימי ט"ו בכל חודש נחשבים לימים חיוביים. בכל ט"ו בחודש ניסן חל חג הפסח, בט"ו בתשרי חל סוכות, בט"ו בשבט ראש השנה לאילן, ובט"ו באב חג האהבה. זה יום מצוין להתחלות חדשות. חלון הזדמנויות שנפתח פעם בשנה. זוכרים מה אמרו בנות ירושלים? תן עיניך במשפחה הקרובה ובמשפחה המורחבת של כל עם ישראל. מזל טוב לכל הנישאים, בהצלחה לכל הרווקים והרווקות, הצלחה רבה בחיזוק הקשרים הרומנטיים והמשפחתיים, לזוגות הנשואים ולבעלי המשפחות. אז לאחר שחיתנו את הרווקות ואיחדנו את השבטים ורקדנו בכרמים וכלי לבן, אנו ממשיכים לקרוא בפרשה ומתעכבים על הפסוק, לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם ולא תגרעו ממנו. מאזינים יקרים, איך מסתדרת הנטייה להוסיף גזרות וחומרות עם האיסור להוסיף על התורה? אנחנו יודעים שלא נכתבת סתם שום אות, שום עברה אינה מיותרת, שום פסוק, שום סימן. וכאן כתוב במפורש, לא תוסיפו ולא תגרעו. הרשות האחרונות מלאות מצוות, עשה ואל תעשה. ועוד נלמד על מצוות שמתאימות למי שחי בארץ ישראל. התנהגות לגר, ליתום ולאלמנה, תנאים סוציאליים, הלנת שכר. אז מה קרה לנו בשנים האחרונות, שנהיינו כל כך אטומים וכאי חושים וערלי לב לזולתנו, לשכננו, לאהובנו? מה קרה לנו שנהיינו כל כך אטומים למי שאין לו? לא חייבים לעזור דווקא בכסף. גם הקשבה, נתינה, בתשומת לב, חמלה, לתת הרגשה שיש אוזן קשבת לצרות של זולתנו. מאיפה נהיינו כל כך אטומים ובמצוות שבין אדם למקום אנחנו אלופים בלהיות משגיחי כשרות? לא על עצמנו, כי אם על שכננו. מה העובי של הגרביים שלה, מה אורך החולצה שלה, ועוד דוגמאות. אני לא יכולה שלא להיזכר בבית סבא וסבתא ישה ופרידה עליהם השלום. הבית היה פתוח כל שעות הלילה. אין דבר כזה שעות הקבלה בין 8-1. כל מי שרצה להתייעץ, לקבל הפניה, עזרה, תמיכה, ידע את הכתובת. הקונגרס 2 תל אביב. היום הדלתות סגורות וגם הלב ננעל. לא זה מה שלימדונו אבותינו, זו לא הייתה דרכם. העדה שלנו הייתה תמיד עדה פתוחה, אוהבת, מקבלת כל אדם באשר הוא, ולא על פי מראה חיצוני, ואנחנו נמשיך את דרכם בעזרת השם. נהיה אנשים עם חמלה. מספרים על רבי ישראל מסלנט, שהיה גר בעיר העתיקה. ובאה אליו ילדה קטנה וביצה בידה, ואמרה לו, רבי, אמא שלחה אותי משכונת שערי חסד, ושאלה אם הביצה כשרה. הרב ידע שהליכה משערי חסד עד לעיר העתיקה עורכת למעלה משעה, ואם האמא שלחה אותה כדי לבדוק ביצה, סימן שאין הפרוטה השרויה בכיסה. ענה לילדה הרב הצדיק, הביצה כשרה, ואף נתן בידה מעות לקנות צורכי משפחה ונסיעה באוטובוס כדי ללך ברגל כל הדרך הביתה. אי אפשר להתנתק לגמרי וכל כך מהר מחורבן הבית שעליו התאבלנו ביום ראשון. שואלים כולם, למה חרבה ירושלים? אז אומרים בגלל שנאת חינם וקנאה, מפני שלא נהגו כבוד זה בזה. אבל יש עוד סיבה. כל אחד רצה להוכיח שהוא מקיים יותר מצוות ויותר מדקדק ויותר מקפיד, ולא שמו לב שבדרך נופלים כמה אנשים, ואף אחד לא עוצר להגיש עזרה, כי ממהרים להיעדר במצווה לפני החבר שלי. במסכת יומא דף כ"ב עמוד א' מספרים על שני בני כהנים שהיו מתחרים ביניהם מי יגיע קרוב יותר ל4 אמות למזבח. כי מי שמגיע קרוב יותר זוכה להקריב את קורבן.
וכששני בני הכהנים התחרו ביניהם מי יגיע ראשון, נכנס אחד לתוך דלת אמות של חברו, וכששניהם היו קרובים נפל אחד ושבר את רגלו. מספרת הגמרא שבן הכהן לקח את הסכין ודקר את חברו והרגו, כדי שלא יספיק להגיע למזבח לפניו. ראה זאת אב הנרצח וקרא לעבר הרוצח, אל תיגע בסכין, שמא תטמא את המזבח. מה נלמד מהגמרא הזאת? איזה לקח? האם המטרה מקדשת את האמצעים? כל האמצעים קשרים לקיים מצוות בין אדם למקום, אפילו אם בשביל זה אני צריכה לשקר, להוליך שולל או להרוג. השם אוהב אותנו כמו אב שאוהב את בניו. יש בן שהוא יותר איטי, יש בן שהוא יותר מהיר וזריז. לכולם יש מקום אצל הקדוש ברוך הוא. בואו נסתכל על האנשים לידינו, למה הם זקוקים מאיתנו. נהיה יותר קשובים ונפתח את הלבבות. נשמור על הבית שלנו, הבית השלישי שלנו, ונהיה ראויים לו. מרגש לקרוא את נבואת זכריה שהתנבא לפני 1000 שנים. כה אמר השם צבאות, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו בידו מרוב ימים. ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות משחקים ברחובותיה. מאזינים יקרים, ימי בין המצרים אחרינו, ימי האבל והעצב והקינות על החורבן. אנו עם הפנים קדימה כשהכיוון הוא כלפי מעלה. בימים אלה ממש יוצאים אלפים רבים של בני ישיבות, אברכים, בני מכינות ותלמידי חכמים לתקופת חופש של בין הזמנים, עד ראש חודש אלול. אלפי מטיילים ישטפו את הארץ, את הנחלים, ההרים, הגבעות והמדבר בטיולים. אני פונה בפנייה נרגשת עליכם בני תורה. בתקופה זו קוראים הרבה תאונות לא עלינו. טיולים מאופן מהותם חייבים תכנון. אל תתלהבו ותחשבו שאתם יודעים כל, ושאתם כבר תסתדרו. חשוב לקחת מים, הרבה מים בימים החמים האלה, ומפה. מעבר למפה לסימון שבילים שמראה לנו איך לא לאבד את הדרך, יש עוד מפה. המפה היא התורה. ערכי התורה נמצאים גם בעולם הטבע. ללא התבוננות במפה, התורה, שמעניקה לנו תמונת גובה על השטח, אנו עלולים לטעות, לאבד את הדרך ולהבין את הטבע בצורה שגויה. כאשר העקרונות הללו ברורים, אפשר ליהנות מטיול ולהתמצא בשטח. אנחנו מטפסים במעלה שביל תלול שעולה ממעמקיו של נחל סבוך, ורואים איך לאט מתבהרת לעינינו תמונת תוואי השטח. כאשר אנו עומדים בראש ההר, מתקבלת תמונה כללית על המסלול שבו צעדנו. תמונה כללית כזאת מעניקה לנו גם התורה. אדם שהעמיק בתורה יוכל להבין הרבה יותר מתוך הטבע והסודות המופלאים הטמונים בו. הטבע על היופי שבו עלול להטעות, אכזריות בעלי חיים, שינוי פתאומי של מזג אוויר. כל הדברים האלה חייבים להילקח בחשבון. בחורים יקרים, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אני רוצה לראות את כולם בחזרה, באלף אלול, בריאים ושלמים. שבת שלום מאזינים יקרים, שבת של מנוחת הנפש והגוף ואהבת השלום. כאן נוגה, ניפגש בטוב בשבוע הבא עם ירצה השם בעוד פרשה. שבת שלום הרבנית נוגה, תודה רבה, דברים מתוקים מדבש, אני ממש התרגשתי לשמוע, הזכרתי עכשיו את הבית סבא יאשה קנדי, אני את הדברים האלו, הבית הזה פתוח 24 שעות בימה, לכל בני העדה הבוכרית. אז ברוך השם שאתם הולכים בדרך שלו. יישר כוח. תודה אחים ואחיות שלי. תודה. כל טוב.